בשאר החדשות שלנו הערב נעסוק בין היתר גם בידיעה החמה של היום. מזל טוב אמא, עד 120. אני חושב שבאמת זכיתי באמא מדהימה. מאחל לך בריאות, אושר והמון טיולים בחו"ל. מזל טוב אמא, עד 120, גיל 50, גיל מכובד. דבר אחד אני רוצה לאחל לך זה בריאות, אושר, הצלחה, ושתפסיק לנג'ס לך כל הזמן. זה הברכה הכי טובה שאני יכול לתת. אמא, מזל טוב, עד 120, שתמשיך להישאר כמו שאת, ושתביא תאכיני אוכל טעים ממני ומניקו. אז זהו, סוף סוף הגעתי גיל 50. גיל 50 זה כבר משהו. זמן לאחל לך, קודם כל שתחי עוד 50 זה רק החצי. הרבה בריאות שיהיה לך הרבה סיפוק מהבית ואהבה מהילדים שלנו, ושתצליחי בבית ספר ובעשייה שלך, ושכל המורות והמורים שמסתכלים בזה עכשיו יעריכו אותך ויכבדו אותך. זהו, חג שמח, יום הולדת שמח. תהני מהחיים, זה העיקר. ממני אוהב תמיד. יום הולדת שמח! בריאות, אושר והצלחה! אוהבים אותך רותי, מזל טוב! היום יום רביעי! היום יום רביעי! איזה יום היה! יום דיווחים שמגיעים אלינו מדובר באירוע נוצץ במיוחד. המון מזל טוב, אושר ואושר מכולנו כאן באולפן.